האם יכול להיות שאז היה יותר טוב מהיום? בשבילי, כן? בתור גבר יהודי. קחו למשל את, באמת את מעמד העבד העברי שדובר עליו. שימו לב, עבד אז, תכלס, היה יכול להיות סתם מישהו שהיה לו חוב ולא היה לו כסף להחזיר, אז הוא שילם בעבודה. זה היה עבד, אוקיי? זאת אומרת שחוץ מכמה טייקונים, כולנו במדינה עונים על ההגדרה הזאת. לא? במיוחד אם אתה נשוי וילדים. עבדים, לא ככה? עכשיו, היום הרבה יותר גרוע. הרבה יותר גרוע. זאת אומרת, החוק לגבי עבד עברי אמר ככה. איך שבאת ככה תצא. באת רווק? תצא רווק. באת נשוי? תצא נשוי. והיה. ויצא לך והתחתנת בזמן שהיית עבד? עדיין, אחרי 6 שנים, אתה יכול לצאת לחופשי. לבד. חוזר לבד. יכול ללכת לעבוד במקום אחר, לקחת אישה אחרת, עוד 6 שנים, ללכת במקום אחר, אישה אחרת, עוד 6 שנים. קלאסי, קלאסי. אתה הרי בזוגיות משבר מתי בא? בשנה השביעית. אבל אתה, מה אכפת לך? אתה מדפדף, נכון? זאת אומרת, לעבד אז היו יותר זכויות ואופציות מגבר חופשי היום.